פחד אלוהים עם ישראל בידור. החדשות הרעות הן שאתה טייס. ביי! איך הכרתם? שלחתי לה הודעה באינסטגרם, אמרתי לה, מירב, אני רוצה להיפגש איתך עם חתיכי, אני חייב לראות אתכם. ומי שם נהיה לנו איזה מין קשר כזה, יותר כמו אמא ובן. כמו אמא ובן? היה לכם סרטון טיק טוק ביחד, שאתם נותנים נשיקה. אם הייתי יודע שזה ככה יביא באז וככה יהיה על זה רעש, לא הייתי עושה את זה. רגע, אבל תגידו את האמת, זה לא היה בשביל הלייקים? זה לא היה מוכן? לא, לא, היינו כל כך שמחים, מירב. היינו שמחים, שתינו יין, ואנשים אומרים בטיקטוק. שתינו, לא, יין, מה זה יין זה? קצת. קודם כל, נתחיל מזה שלמירב יש לה בעל. יש לי בן זוג. בן זוג, סליחה. אנחנו לא נשואים, יש לי בן זוג. יש לה בן זוג. זה לא הפריע לו? כן, קצת, אבל התגברנו על זה. אני גם לא ידעתי שיש לה בן זוג לפני, אני מודה. וגם, אני אף פעם לא ניסיתי כאילו להתחיל עם מירב. הכל היה באווירה טובה, אז מבינה את העניין. עשיתם את זה בתמים וזה יצא קצת. פחות תמים. והרבה אוקיי. וסליחה אם נפגעו הילדים שלי, סליחה אם נפגע בן זוג שלי, שום דבר לא היה בכוונה לפגוע באף אחד. אני כן יוצר תוכן, אני כן רואים אותי ברשתות, אז אומרים, וואו, גיבור, הוא לא, אבל הנה, אני דניאל יונה, וגם אני עושה טעויות. אם כבר טעויות, פרשת רומי, אברג'יל, אוקיי? מי זאת רומי? רומי אברג'יל. אני לא יכול לצאת עם בחורה שהיא עברה שינוי כזה, כי אני לא... כולם יודעים, אני לא צריך לפרש את זה. רומי, אני מעריך את השינוי שלך. יש לך, יש לה אומץ. בחורה עם אומץ, לביאה, את לביאה. כל הכבוד. חבר'ה, אני שמה לכם פה צנצנת עם פתקים. מה שיוצא לכם בבדק, אתם צריכים להתקשר, לסמס, לשלוח מה שאתם רוצים, ולהזמין אותו אליכם לסוכה. פחד אלוהים עם ישראל בידור. בשביל זה אנחנו פה. רומי אברג'ל. אוקיי. אני מוכן. יאללה, קדימה. אוקיי, שים לנו לסטיקר כמובן. בצירתכם כרגע. רומי לא עונה לנו שער, פשוט נתקשר לאמא שלה אולי. הלו. מדבר דניאל יונה. דניאל יונה. אוקיי. אני בסוכה של ישראל בידור, ואני רציתי להזמין את רומי או שאני אגיע אליכם לסוכות, נרים כוסית, נשמח. רציני? אתה יודע, הרשת געשה. הרשת געשה, אבל אני פניי לשלום, ואני אוהב כל בן אדם. אתה יודע, אני התלהבתי, אמרתי, הנה, יש לי חתן חמוד. אני אגיע, נאכל איזה משהו, נעשה איזה טיק טוק, אני ורומי. בכיף. ונדבר בוואטסאפ. יאללה, תודה רבה, שמחתי להכיר אותך. ביי, נשמה. ביי. וואי, דניאל, זה היה מדהים. שלא תגידו שישראל בידור לא עושים טוב, חברים. שלום לך, שלום לך, רביבו את רביבו. רביבו את רביבו. אבל אתם יודעים מה מדהים? שמכל הפרויקט של רביבו, אני הרביבו היחידה פה באורגינל, בדוגרי. רגע, עם כל הכבוד, אתם חוגגים עשור. כן, עשר של עשור. אתם חוגגים את סוף השנה, אנחנו חוגגים יום של עשור מדהים. מלא בעשייה, מלא בדברים טובים, ובעיקר. הרבה שמח, הרבה שמח. הרבה שמח. טוב, הפרויקט של רביבו, אתם חזקים מאוד בקבלת שבת. בואו נראה עד כמה אתם חזקים בסוכות. אנחנו חזקים אש. כיצד רצוי לקיים את ברכת ליישב בסוכה? א', לשבת בסוכה לפחות 18 דקות ביום, ב', לברך על ארבעת המינים בסוכה, ג', לאכול בסוכה, ד', לגלול בסטורי של ישראל בידור בסוכה. אני חושב שג'. אתה חושב שג'. לאכול בסוכה זה המצווה. אני הייתי הולך על ד'. על ד', קל. סקרול, סקרול. הוא אמר ג', והוא צדק, חברים, כפיים. חבר'ה, בחור ישיבה לשעבר. עוד שאלה, אתם חמים, אתם טובים, אתם מוכנים? קדימה, קדימה. אלו מהמצוות הבאות מאפיינות את חג הסוכות. א', שמחה, כמו הפרויקט של רביבו. ב', הנחת תפילין. ג', צניעות. וואו, שמחה. שמחה. נכון מאוד. איזה עוד שם יש לחג הסוכות? מה הייתה השאלה? מה הייתה השאלה? זו שאלה פתוחה, חבר'ה. תנחשו. חג. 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 אסיף. חבר'ה. אסיף. על הנשון. יאללה. הוא לא יצא. אסביר לך מה, זה מלשון לאסוף. לאסוף. נכון. אז אם כבר אני אוספת אתכם, אני האמת שמעתי שיש לכם מחרוזת מטורפת. יפה ותמה, תורת אמימה, הנעימה. מי יוכל להעמיק בסודי, סודי אלוקים חיים. רדדם. יפה ותמה. איזה אלוהים. תכנסו.